מי שנמצא ברכב צריך לעצור בזהירות בצד הדרך, לצאת מהרכב ולהיכנס למבנה או למחסה קרוב. אם בפרק הזמן העומד לרשותכם אי אפשר להגיע למבנה או למחסה, יש לצאת מהרכב, להתרחק ממנו, לשכב על הקרקע ולהגן על הראש באמצעות הידיים. אם אי אפשר לצאת מהרכב, יש לעצור בצד הדרך, להתכופף מתחת לקו החלונות ולהגן על הראש באמצעות הידיים.